אני נמצאת בפסטיבל הצגות ילדים הבינלאומי ה-27, פה בעיר חיפה. מעליי יש מופעים, מצדדיי, מתחתיי ומאחוריכם שם. גם יש הצגות. בואו נראה מה בישלו לנו השנה. מה מיוחד השנה בפסטיבל? מה שמיוחד זה כמות הקהל הרבה שהגיעה השנה. כל שנה זה מתגבר ומתעצם. ומחזקים את המותג שנקרא פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. זה מותג חזק, מותג מנצח. אנשים מכל העולם באים לפה? מ-10 מדינות. הגיעו לנו משלחות מאורוגוואי, מצ'ילי, מבלגיה, מהולנד, מגרמניה, מספרד, מצרפת, מאיטליה, מסין. יש איזה מדינה שכחתי? ישראל. ישראל, ישראל כמובן. ההצגה נעשתה במיוחד בעבור הפסטיבל? לא. יצרנו אותה והתחלנו גם לרוץ איתה, גם באלמינה, שזה בנמל יפו, כמו שאמרנו, ובבתי ספר. והפסטיבל לקח אותנו. המופע שלכם הוא גם בעברית וגם בערבית? לא בדיוק. לא. זה בעצם, זה שפה סוג של לטינית, אבל... ניטרלית. שפה ש... ג'יבריש. זה לא בדיוק ג'יבריש, זה יותר, כמו שהוא אומר, לטינית, עם אסוציאציות לשפות שאנחנו מכירים. אז זה לא בעברית? זה לא בעברית, יש הרבה מילים, את רוב המילים שאנחנו רוצים שהקהל יבין, הקהל מבין, לפי ההקשר. בוא נעשה משחק. אני עכשיו אשאל אותך שאלה ואתה תענה לי ואני צריך להבין בשפה שלך. יאללה, 3, 2, 1 ו... פעם ראשונה שלך בפסטיבל הצגות הילדים הבינלאומי בחיפה? פרימה ויה, אין לנו מילה לפסטיבל, האמת. פסטיבו. פסטיבו, פסטיבו. הלו! כדורגלנים, תמיד רציתי להיות אשת כדורגלן. אומייגאד! היוצר של רחוב סומסום? היוצר של הסרטונים של רחוב סומסום, לג'ו מהולנד, מופע מקסים, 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 ב10 אצבעות הוא עושה מופע שנראה כאילו 20 איש עושים אותו, מאוד מומלץ ב10 אצבעות, סיפורים קצרצרים, קצרצרים, הכל אלו מילים, מומלץ בחום מהולנד. אפנינג, אומנות ברמה גבוהה, אנחנו באמת בוחרים מרחבי העולם את הקבוצות הטובות בתחומן, ממש בפינצטה, מביאים את הטובים בתחומן, אם זה מתחום הקרקס, מתחום הבופנות, מתחום הליצנות, מתחום התיאטרון ברחוב, מתחום האומנות של הפנטומימה, אנחנו מביאים באמת היוצרים הטובים ביותר מסוגם. ומה שמרגש אותנו זה באמת לנסות ולחנך לתיאטרון רחוב נכון, כי תיאטרון רחוב לא צריך להיות רק קבלת פנים בקניונים, אלא באמת זו אומנות גבוהה, והקהל הישראלי והקהל החיפאי נחשף לזה כאן בחיפה ומתרגש מזה ויושב לצפות במופעים ברחוב גם לפעמים 50 דקות ויש חוויית אירופה בחיפה. אז רגע, איך אתם מתחילים? אתם יושבות בבית, פותחות את האינטרנט, בוחרות את ההצגות, מסמנים לעצמכם כל דבר באיזה שעה ואז אתם רצים אחרי המופע. כן. זה באמת ככה? כן. בואו נעשה, מה עכשיו? אוקיי, עכשיו... איפה אימא בכל הסיפור? אימא? איפה אימא? אין אימא בבית? אין מבוגר אחראי? דביר, אתה בא לפה הרבה? סדה על הראש, בטח, כל שנה. אז איך אתה נערך כל שנה? למופעי חוץ? אני יכולה להגיד לך מה אני עושה. לוקח מלון בחיפה. כן. ולא עומד בפקקים מתל אביב לחיפה, אלא נח בחיפה. מקומי? הדר כזה? כן, בייקלאב, הכי טוב שיש. אנחנו פשוט מגיעים ורואים למה יש כרטיסים, והאמת שמבלים פה בחוץ הרבה יותר מאשר בתוך האולמות. זה גם... יש פה איזה משהו נכון. תיאטרון צריך להיות כזה, אגב. יותר כזה אפילו, כי אנשים כאילו... בגלל מה? בגלל שזה קצר או בגלל שזה כיף ואתה עובר ממקום למקום? בוא נגיד ככה, ההורים שלא רואים תיאטרון לא נכנסים עם ילדים לאולמות תיאטרון, כי זה נראה להם משהו אליטיסטי כזה. עכשיו, בשביל לחשוף את ילדים ואת ההורים לתיאטרון בחוץ, זה נורא קל, כי הוא לא צריך ללכת ולקנות כרטיס, ורואים, דברים קורים והם מרגשים ומעניינים ומצחיקים, ואז זה מושך אותם להיכנס לתוך האולמות. ואם אני לא ילדה, ואני לא נוער, ואני אימא, לא, אני לא אימא, אין לי ילדים, יש לי מה לעשות פה? איזו שאלה? יש כאן יצירות נהדרות לבני אדם, על אנשים, על בני אדם. איזו שאלה? טוב, אז בעצם כולם מוזמנים. נכון, כולם מוזמנים. רביעי, חמישי, שישי. אמת. חבל שאין יותר, תחשבו על זה לשנה הבאה. נחשוב. טוב, בסדר, הרווחתי. תודה רבה, איציק ונגרי. איזה כיף, תודה.